שלום, כעת נראה איך נעלה עיניים בסיבוב הראשון ואיך נתחיל את הסריגה. יש לנו את החוט שבחרנו, אנחנו יוצרים קשר על השיפוד הראשון שאנחנו בוחרים לעבוד עליו, כאשר אנחנו משאירים שארית ארוכה. אנחנו יוצרים קשר לא חזק מדי, מכיוון שהקשר ישמש בעצמו כלולאה בסיבוב הבא. את השארית אנחנו נכניס לבפנים, נוכל לראות אותו פה מהצד השני, אפילו ניתן למשוך קלות. כעת נעביר את החוט מבפנים לשיפוד הבא, נעבור לשיפוד הנוסף, וכן הלאה בכל השיפודים שחיברתם. אני כרגע התקנתי 4 שיפודים בלבד, במידה והתקנתם יותר שיפודים, מוזמנים להמשיך וללפף את החוט בכל השיפודים שיש לכם על גבי הגליל שלכם. עד כה עבדנו מבפנים. כעת נוציא את החוט החוצה, כעת החוט גר כאן, מתגורר בשיפוד הזה, והוא בא לבקר את החבר שלו. תמיד שהוא בא לבקר, הוא בא לבקר מלמעלה. החבר מלמטה, מושכים אותו טיפה והוא קופץ מעליו לתוך הבריכה. אז הוא בא לבקר את החבר הבא שלו, שגם הוא מושכים אותו טיפה וקופץ מעליו לתוך הבריכה. וכך הלאה. אנחנו ממשיכים סיבוב אחר סיבוב וסורגים. תוכלו להמשיך ככה לסרוג עוד ועוד. אתם תראו שבשלב מסוים הסריגה תצא לכם פה למטה. במידה ואתם רוצים להחליף צבע, ניתן לגזור את החוט, לקשור לו חוט חדש ופשוט להמשיך לסרוג כרגיל. אפשר גם להשתמש בחוט שמחליף צבעים. כמובן ניתן גם להכין חוטים משקיות של ניילון ולשלב את זה בעבודה. ברגע שהחלטתם שמספיק ודי, אתם מסיימים את הסיבוב עד שאתם אפשר גם ככה לעצור האמת. הנה, יש כאן את החוט שנמצא כרגע פה. אנחנו מוציאים את העין הזאת החוצה, מחברים אותה לחבר. כרגע יש פה שני עיגולים. העיגול התחתון מושכים וזורקים לבריכה. קופץ לשם, מוציאים את העין, מעבירים לחבר שלו, והחבר קופץ מעליו לתוך הבריכה, וגם הוא יוצא מהמקום, עובר לחבר שלו, זה החבר האחרון כרגע, וגם הוא קופץ מעליו לתוך הבריכה. כעת נותר החבר האחרון, כבר אין לו לאן לעבור, אין לו חברים שנמצאים כרגע על גבי השיפודים. אז הוא מצטרף לחברים שלו על ידי כך שהוא יוצא מהמקל, אבל צריך להיזהר, מכיוון שזאת עדיין לולאה שלא סגרנו אותה, ואנחנו לא רוצים שהיא תפרק את כל העבודה. עין משוחררת, עין מסוכנת. אנחנו שולפים את הסריגה מהגליל, יש לנו כאן את החוט, ואנחנו בעצם יכולים לגזור פה את החוט, במקרה לא הבאתי מספריים לידי, ואת החוט אנחנו משחילים לתוך הלולאה, ומושכים, כך שזה לא יתפרק, הלולאה לא תהיה מסוכנת יותר. ברגע שעשיתם כמה חלקים, אפשר ליצור מזה גם פרפרים, אפשר ליצור מזה כל מיני עבודות. אם עושים את זה ממש ארוך, אפשר לעשות את זה צעיף לצוואר, זה יכול להיות גם צמיד, או כל דבר אחר שתרצו. בהצלחה.